השנה הזו שינתה את פניה של המדינה ואת פניה של המערכת הרפואית בישראל. עקרונות יסוד של הרפואה שנכתבו בדם מזה עשרות שנים הופרו בצורה בוטה. עקרונות כמו ראשית אל תזיק, חיסיון רפואי והסכמה מדעת. מושגים וערכים נרמסו בלי הכר. הקו האדום האחרון שנותר הוא הילדים, ואנחנו כאן כדי לוודא שאותו לא חוצים. דוקטור דניאל מישורי הוא מומחה בביואתיקה של הסביבה. חבר סגל בכיר באוניברסיטת תל אביב. הוא ידבר על מגפת הכפייה וריסוק הביואתיקה במערכת החינוך. בבקשה, דוקטור. תודה רבה. ערב טוב, שמי דוקטור דניאל מישורי. לא אגיד מילה על מערכת החינוך, פצע פתוח עוד מנעוריי. מתמחה בשנים האחרונות, מעבר לחשיבה סביבתית, גם בביואתיקה, במיוחד תחומים של בריאות הציבור, וכל מקום שבדקתי התברר שיש היעדר מוחלט של אתיקה, והיעדר מוחלט של מדע ושל רפואה, וזה קשור. השבוע אנו מציינים את ביטולו הצפוי של התו הירוק, שהיה חלק אורגני ממרכיבי משטר הקורונה, שהיא סוג של דיקטטורה רפואית על סטרואידים, שהתאפיינה בהפרה רבתי של זכויות הפרט, כולל סגרים, בידודים, בדיקות חסרות משמעות, ושערוריית מסכות הפנים, שכל אלה מנוגדים לידע המדעי ולהיגיון האבולוציוני, שזה דרכי נשימה פתוחות. אמירה זו אגב מתייחסת, אמרתי אותה גם בתור מומחה לצ'יקונג וליוגה, מורה, והחלטות הדיקטטורה הזאת חסויות למשך 30 שנה. עכשיו, לאחרונה נתקלתי בפוסט, ממש מהימים האחרונים, של דוקטור יואב יחזקאלי, שמי שמכיר אותו, עסק במוכנות לאסונות וכולל מגפות, ויודע היטב שהמדיניות הנוכחית איננה מתאימה, והוא אמר, שימשתי בתפקידי ניהול בשירות הציבורי שנים, מעולם לא היה עולה על דעתי להציג נתונים והערכות מופרכים למקבלי החלטות, לממשלה, לכנסת או לבג"ץ. והדברים צריכים להיאמר. כאשר הגשנו, יחד עם פרופסור דני רבינוביץ', חוות דעת לעתירה נגד חידוש הפלרת המים ב-2016, כתבנו, אנו מביטים בתדהמה ובאכזבה בכל הנוגע לעמדת משרד הבריאות, בנוגע להכחשת סיכוני הבריאות המיוחסים לפלואור ולפלואורידים. במיוחד בנוגע לעמדתו המכחישה את עצם המחלוקת בעניין הסיכונים האלה. והתקלות האלה במשרד הבריאות לא השתנו, מאחר שתגובה שלהם לשאלת עיתונאי ב-2019, שוב אפרופו הפלרת מים, הייתה אובייקטיבית. כאשר מתבוננים בתהליכי הטיפול במי השתייה המקובלים כיום בעולם, מוצאים כי ההתמקדות שנעשית חדשות לבקרים בפלואורידים אינה הגיונית. היא נובעת במקרה הטוב, שימו לב, מחוסר הבנה בנושא, ובמקרה הרע היא פרובוקציה. זה לגביי. ואז כאשר אמרו שאלה נוספת, התשובה הייתה, שאלה, האם ראוי לחקור את המחלוקת המדעית? התשובה הייתה, אין מחלוקת מדעית. ועל זה אמרתי, כששמעתי אותם בוועדת הכנסת, אמרתי, זה חוסר יושר אינטלקטואלי. ואי אפשר לבסס מדע, בטח לא מדיניות בריאות ציבור, בטח לא חיסוני ילדים, על חוסר יושר אינטלקטואלי.
הטענה שאין מחלוקת פירושה שבמשרד הבריאות בטוחים שאין שום אפשרות שמישהו במשרד הבריאות טועה, או שהמדיניות איננה נכונה, ומי שחושב אחרת אינו מבין במדע, הוא קונספירטור, מפיץ פייק ניוז, או מידע מוטעה, וחמור מכך, אינו רק טועה בעצמו, אלא גם מטעה את הזולת. ולכן צריך לוודא שאמצעי התקשורת לא נותנים לו במה, ולכן אנחנו נאלצים לשדר בפורמט אלטרנטיבי. מדובר באתיקה מדעית ומקצועית פגומה, סירוב לנהל מחלוקת מדעית, פסילת יריבים, ולרוב בסגנון הפוסל במומו פוסל. זה אותו משרד הבריאות שאחראי לרפורמה הכושלת בקנאביס רפואי, שהרסה חייהם של אלפים, והרסה את התחום במדינה, שמכונה מדיקליזציה. במילים אחרות, משרד הבריאות הרוויח ביושר את חוסר האמון כלפיו. אמר פרופסור נתי רונאל, דפוס קרימינלי שיטתי. עכשיו מדובר על הניסוי המשולש. ניסוי אחד הוא בחיסון, תרפיה גנטית, תכשיר, איך שתקראו לו. ניסוי נוסף בחיסון עדר. נראה עד כמה, כמה מחוסנים מייצרים לנו את אותה הגנה שאוכלוסייה בריאה שנחשפה לנגיף הייתה נותנת. זה חיסון העדר המקורי. החיסון הוא תוכנת פטנט ביולוגית, הישג הייטקי מדהים. הפיכת תאי השריר שלנו למפעל ייצור חלבונים זרים, כמו של מעטפת הקורונה, כדי שיעוררו חלק ממערכת החיסונית שלנו, נוגדנים ספציפיים, וזה מכיוון שכל הגוף שלנו שריר, כולל הלב, עלולים להיות בעיות. עכשיו, ניסויים רפואיים אמורים לעמוד בכללי קוד נירנברג, כולל הסכמה מדעת ופוטנציאל עבור המשתתף בניסוי לצאת נשכר בעצמו, ולא זה המקרה בהקשר של התו הירוק, שטוב שמושעה, ובטח לא ביחס לחיסון ילדים. עכשיו, בנוגע לחיסון ילדים, ההחלטה אם לעשות שימוש בתכשיר רפואי אמורה להסתמך על ההיבטים הבאים: צורך, יעילות, בטיחות ואתיקה רפואית. צורך לא קיים עבור ילדים. אם הם נדבקים, הם כמעט תמיד אסימפטומטיים, שזה המקסימום שאפשר לצפות מהתכשיר הניסיוני. להגן על מבוגרים זה לא צורך של ילדים, זה סממן של חברה שאיבדה את המצפן המוסרי שלה. המבוגרים צריכים לגונן על הילדים ולא להפך. מה בנוגע ליעילות? חסרת משמעות, הרי הצורך לא קיים. לכל היותר מודדים נוגדנים. אבל מי קבע שכאשר יש לילד יותר נוגדנים מסוג מסוים, הוא בריא יותר מילד אחר שגם הוא לא חולה? שניהם בריאים. בנוגע לבטיחות כבר שמענו את ההרצאות הקודמות. קטסטרופה. נציין שתי תופעות לוואי. שכיחות, כן, על פי היצרן, 1 ל-250, בעיקר דיכאון וחרדה. מי רוצה להפוך ילד או נער לחרדתי? לפני בחינות בגרות? בלימודים? כאשר המגפה וניהול המגפה עצמו הרי הם גורמי דחק בפני עצמם. יש כאמור סיכון ממשי לדלקות בשריר הלב. במיוחד בצעירים. מי רוצה לסכן ילדים בתופעה כזו? אז על הפה כבר דובר. והבעיות פירויות ישמור השם. ממש, חס ושלום שיקרה דבר כזה. אגב, האם מידע כזה הוא מיסאינפורמיישן?
מידע שגוי או מידע מדויק שלא נותנים לו במה, ומי שלא נותן לו במה מבצע פשע אינטלקטואלי. הפשע הזה קשור גם לשתי תופעות שהיוונים הקדמונים כבר הזהירו מפניהם. ההיבריס, חטא הגאווה, היוהרה. הם טוענים שהם בטוחים שלא יקרה שום דבר, במילים אחרות שהם יודעים את הלא ידוע, ותוך כדי כך מכחישים את הידוע. והיבריס נוסף, שהוא הטרנס-הומניזם. זו הטענה שהגוף שלנו, הבריאה, המערכת החיסונית, מה שקיבלנו מהטבע, זה לא מספיק טוב. בשביל להתמודד עם וירוסים צריך תוכנת פטנט שהיא יותר טובה מהטבע, יותר טובה מטבע האדם, ולכן יעשו לנו מניפולציה על המערכת הגנטית שלנו, ונהיה יותר טובים מקודם. בלי טובות. נולדתי על פי הטבע, רוצה לחיות על פי הטבע. נאמר כבר שהציווי הבסיסי ברפואה קובע קודם כל אל תזיק. הטיפול הרפואי עצמו עלול לפגוע, ולכן אמורה להיות הטיה לכיוון של אי עשייה, עיקרון טאואיסטי שלא שמעו עליו במערכת הבריאות, בטח לא בתחום בריאות הציבור. צריכה להיות גם הסכמה מדעת, וזו מניחה את האוטונומיה של המטופל, של האדם, אבל אם מצנזרים את הדיון ומסיתים נגד המתנגדים, שזה רק אנשים עם היגיון בריא שרוצים לדבר על המציאות, כמה דעת כבר יש בהסכמה גם עם אלה שמביעים אותה? הרי התו הירוק היה כל כולו הפרה של ההסכמה מדעת. ניסיון ליצור תכתיב חברתי להתחסן בניגוד לדעתו של אדם. וככה סטודנטים שבאו להתייעץ איתי. ובתחום בריאות הציבור שוללים הסכמה מדעת, מעדיפים כפייה ואכיפה, כפי שראינו במדיניות הקורונה, שהיא תוצר של דיסציפלינה שהפכה להיות טוטליטריסטית, שכתבה בסתר מדריכי מוכנות לפנדמיה, למגפה, ושלפו אותם ברגע האמת, ואפשרו לכבות את העולם. יש גם כלל סמוי, הפרקטיקה המקובלת, סטנדרט פרקטיס, והוא בתוקף כאשר עברו את הפרוצדורה המדעית המקובלת, שזה ניסוי, שרק חברות התרופות יכולות לקיים, ולכן אי אפשר להוכיח יעילות של רפואות מהטבע, של מזונות טובים ועוד. מותר להרוג מטופלים על פי הפרקטיקה הסטנדרטית. אם זו הייתה הפרקטיקה ברגע האמת, למשל, שחיברו מהר מדי אנשים למכונות הנשמה, ואחר כך הפסיקו. הפרקטיקה המקובלת נקבעת מלמעלה, באמצעות גופים מקצועיים ורגולטוריים, שיש להם מבט מדעי מדהים. הם מסתכלים על המציאות, והפרשנות שלהם תמיד נכונה. לא משנה מה העובדות. אז האתיקה המקצועית של תחום בריאות הציבור איננה כוללת הסכמה מדעת, כי אנחנו עוסקים ברמת האוכלוסייה. הסכמה מדעת זה רק יחסי מטפל מטופל, זה לא קשור למדיניות בריאות ציבור. פסילת יריבים והשמצתם באופן שיטתי, כמו מתנגדי הפלרה, מתנגדי חיסונים, שזה לרוב משפחות של נפגעי חיסונים, מכחישי קורונה, וזאת בניגוד מוחלט, בהפרה של ההגדרה של הבריאות בארגון הבריאות העולמי, ששמו הפך לדיראון, אבל ההגדרה אומרת רווחה גופנית ונפשית וחברתית מקסימלית, ולא רק היעדר של מחלות. והחיסון הזה של הילדים לא נועד להביא להם רווחה חברתית, גופנית, נפשית מקסימלית, אלא רק למנוע מחלה שהם אפילו לא חולים בה. בתחום בריאות הציבור התפתחה מתודולוגיה של הגזמה בערך התועלות,
הפחתה בערך הסיכונים, מאחר שמשוכנעים שבסך הכל, גם אם תיגרם פגיעה ברמת האינדיבידואל, והם יודעים היטב שמספר מסוים של אינדיבידואלים ייפגע, כלומר יעלו קורבן למולך של בריאות הציבור, אזי ברמת האוכלוסייה ההתערבות הייתה מוצדקת, לכאורה. כך הופכים דיסציפלינה מדעית לנגועה בשקרים ולהטיית הציבור, ומחכה שיתבעו אותי דיבה. זה מה שעשו בהפלרת מים, שיקרו לכנסת, לציבור ולבית המשפט העליון. המומחים קובעים את האמת המדעית ולכן את הטוב, מה צריך לעשות? סיכום. מדע נטול אתיקה לא יכול להיות נכון, מכיוון שכלל בסיסי של אתיקה זה לשמור על האמת. כולל לשמוע השגות על האמת שלך ולהיות מסוגל להתמודד איתן. אין הצדקה לחיסון ילדים, בטח לא להתבסס על מדע נטול אתיקה, לכל הפחות בהיבטים של הפרה מקסימליסטית של כל זכויות הפרט, כולל הזכות לפרטיות, כולל הזכות להסתובב באופן חופשי במרחב הציבורי, זכרנו את הסגר ואת ההגבלות וחסימת דרכי הנשימה, שזו עבודה זרה ממש, מכיוון שזה להפגין בציבור שאתה חושש מהקורונה. ואני הבנתי מהמקורות שלי שמצווה להיות בשמחה תמיד, וכל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, והם מלמדים את הפחד. הסכמה מדעת, כן? סליחה. חובה לשמור על כללי הביואתיקה הבסיסיים, שזה הסכמה מדעת, ללא הפצת פחד והנדסת תודעה. קודם כל אל תזיק, בטח ביחס לילדים, ותרשו לי להוסיף. לכבד את צלם האדם. לתת הזדמנות לילדים להתפתח על פי דרכם, כפי שציווה הטבע והבריאה. להניח למניפולציות גאוניות, הייטקיות, מרשימות בטירוף, על תאי השריר ועל המערכת החיסונית שלנו, על הגוף כולו. עושים מניפולציה, מקווים שלא יקרה משהו לא טוב, וכלפי הציבור אומרים שאין בעיה. אז נגיד שבילדים עד כאן, ונתפלל לרווחתם של כל שאר המחוסנים. נזכור שהחובתנו לחבור ביחד, להבין שהניסיונות להפריד בינינו, בין לכאורה מתנגדי חיסונים, ובנותיי חוסנו על פי כל הפרוטוקול של משרד הבריאות. לא בטוח שהייתי עושה את זה שוב. אבל לציין אנשים כמתנגדי חיסונים, כלומר, כלא מבינים במדע, כלומר כאמוציונליים, כקונספירטיביים, קונספירציה זה נשימה ביחד בלטינית. אנחנו כרגע באולפן נושמים ביחד, וגם הם שם נשמו ביחד ולפי עקרונות אחרים, כשהחליטו את ההחלטות שלהם. ואנחנו מבקשים, תכבדו את צלם האדם. תודה רבה לכם.